תארו לכם את התרחיש הבא. אתם קונים מצלמות אבטחה לבית, מחברים ומגדירים אותן, ואחרי כמה זמן מישהו שולח לכם תמונות וסרטונים שהוא צילם אתכם מאותן מצלמות שהתקנתם כמה ימים לפני כן. מפחיד, נכון? אז לא מדובר כאן על מקרה דמיוני, אלא על מקרה מציאותי, והמקרה הזה קרה כאן בישראל. איך זה קרה, אתם שואלים? פשוט מאוד. לקוח רכש מצלמות אבטחה לבית, כיוון אותן, הגדיר אותן, התחבר אליהן מהסמארטפון והיה מבסוט שהכל עובד, אבל דבר אחד הוא שכח. הוא לא שינה את סיסמת ברירת המחדל להתחברות לממשק שלהן בסיום ההתקנה. ההאקרים ראו לאיזו יצרנית המצלמות שייכות, חיפשו את הוראות ההפעלה של המצלמות באתר היצרנית, ולאחר שמצאו בהוראות הפעלה את שם המשתמש וסיסמת ברירת המחדל להתחברות ראשונית למצלמות, הם התחברו באמצעותן למצלמות שלו תוך שניות. במרכז לניהול אירועי סייבר, שאגב המספר שלהם הוא 119, כך שאם נתקלתם במקרה דומה אתם מוזמנים להתקשר אליהם ולהתייעץ איתם, התקבל דיווח מאזרחית מבועלת שגרה במרכז הארץ, והיא סיפרה שהאקרים אנטי-ישראלים פרצו למצלמות האבטחה הביתיות שלה, ולאחר מכן שלחו לטלפון שלה צילומים מתוך הבית בליווי מסרים אנטי-ישראלים. כדי להימנע ממקרים כאלה, יש לבצע מספר פעולות. הראשונה והחשובה ביותר היא החלפת סיסמאות ברירת המחדל של המצלמות, הראוטרים או שאר המכשירים שמחוברים לרשת הביתית שלכם לסיסמאות ארוכות ומורכבות המכילות 8 תווים ומעלה וכוללות תווים מיוחדים כמו סולמית, כוכבית וגם אותיות גדולות וקטנות באנגלית ומספרים כמובן. סיסמה מורכבת מכל אלה היא קשה יותר לפריצה. דבר נוסף וחשוב לא פחות הוא עדכוני תוכנה וקושחה. יש לבדוק לעתים קרובות יותר אם למצלמות שלכם מחכה איזשהו עדכון חשוב. אם יש, אני ממליץ להתייעץ עם איש מקצוע מהתחום או עם האדם שהתקין לכם את המצלמות ולבקש ממנו לבצע את העדכון. אם הזמנתם טכנאי לטפל במצלמות שלכם, תשאלו אותו אם הוא שינה את הסיסמה או הגדרות אחרות הקשורות אליהן. אם כן, שאלו אותו מה הוא שינה ומדוע. ובנוסף, יש להימנע מהתקנת תוכנות או אפליקציות צד שלישי שלא שייכות ליצרנית של המצלמות, וזאת מפני שיכולות להיות בהן פרצות אבטחה, דרכן האקרים יכולים לחדור למצלמות או למכשירים אחרים שנמצאים באותה הרשת. בראוטרים ודאו שהסיסמה של הווי-פיי שונה מהסיסמה המשמשת אתכם להתחברות לממשק של הראוטר, והחליפו את סיסמאות ברירת המחדל לסיסמאות מורכבות, ותעשו לי טובה, אל תגדירו את מספר הטלפון שלכם בתור סיסמה להתחברות לווי-פיי. נתקלתי בהמון אנשים שעושים את זה, וזה חמור מאוד. בנוסף, שנו את השם של הרשת האלחוטית כך שלא ידעו שהיא שייכת לכם, וגם שלא ידעו מה הדגם של היצרנית של הראוטר. לדוגמה, אל תקראו לרשת האלחוטית משפחת כהן או ראוטר דילינק למשל. עוד משהו חשוב שכדאי שתדעו, אם הצליחו לפרוץ לכם למצלמות, לראוטר או לכל מכשיר אחר שמחובר לרשת הביתית או המשרדית שלכם, ההאקרים יכולים גם לפרוץ לכם בקלות למכשירים אחרים שמחוברים אליה. אז תתייחסו ברצינות לכל מכשיר כזה שמחובר אל הרשת האלחוטית שלכם, ואל תזלזלו או תהיו שאננים. אם המידע האישי והפרטיות שלכם חשובים לכם, אני ממליץ לכם להתייחס לנושא הזה ברצינות ולטפל בזה כבר עכשיו. אז זהו חברים, עד כאן הפעם. אני מקווה שנהניתם עוד מהסרטון ולמדתם עוד כמה דברים. אל תשכחו לתת לייק ולרשום לי בתגובות. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אני אשמח לעשות. אז תודה רבה לכולם, אוהב אתכם ונתראה בסרטון הבא.